part 2 of the Hebrew video, which was really funny by the way. שלא תטעי אנשים, לבבות דקל זה ברכת האדמה. לאשכנזים, במבה זה אדמה. תגיד, אנשים יודעים שאתה מצלם אותם? וואי, את הסיבה ה-13 שלי. לא הבנתי אותך, אחי. אחותי. אחי. מה שתגיד, תגידי. אגב, לא הבנתי מה אמרת. בשביל זה צריך קצת קונטקסט, אז איש פתח את קופסת שימורים של העץ דקל, ובטעות שפך על הילד קצת לראש, יש ילד שעובר ונשפך לו לראש. אז זה קשור לזה וגם לסרטון הקודם. אני מת, מסכן הילד בהתחלה. השקיע אותו, שיגדל כדקל. רק אחרי שאמרת שמתי לב. אמוג'י של צחוק. צדיק כתמר אפרח, כי השקע אותו עם המי דקל. אפשר לראות את זה כאן. הנה, תראו שזה נשפך עליו.